ערב טוב, אנחנו רוצים להתחיל, בבקשה שבו. זו התחלה לא רק של הערב הזה, אלא של סדרת אירועים בירושלים. תודה שהגעתם. ערב טוב, וכל הכבוד לכל מי שגם לא הסתפק בזום, בווירטואליה, אלא בא למפגש חי כדי לראות פנים אל פנים ולשמוע קול אנושי מקרבה ו... אז כל הכבוד לכם, ובעיקר מי שהגיע בתוך הרוח, זה לא רק קור ירושלמי, זה מין רוח מזרחית נוגסת כזאת, שאנחנו כבר מתפללים לגשם שטיפה יפר את הקושי הזה של הרוח. אז זה ממש כל הכבוד לכל מי שהגיע לערב. ואנחנו קראנו להתכנסות הזו, ומאחלת בליבם, על שם הפואנטה של השיר, אנחנו בוודאי נתייחס לשיר הזה, ונקרא אותו בטח לפחות פעם אחת בווריאנט כזה או אחר, השיר המפורסם של חיים גורי, על המאחלת הזאת שנמצאת, שוב, להוותנו, לצערנו, בלב כל אחד ואחת מאיתנו, בני העם היהודי, זה מין ירושה, כמו שהוא קורא לשיר הזה, זה מין הורשה, העברה בינדורית מדור לדור. ולפני שניכנס ממש אל תוך השורות והשירים והמהלך, שכל אחד מהחברים הנכבדים, החבר והחברה, צבי כניר ופרופסור רחל אליאור, שאיתנו, אני רוצה לקרוא את פרשת העקדה, שככה להזכיר לנו את ה... את הפסוקים הללו מספר בראשית פרק כף ב', ואז אני, ברשותכם, אני אשאל אתכם מין שאלה פתוחה, בסדר? ככה, ומשם נתגלגל בתוך השיחה שלנו. אז כך כתוב לנו בפסוקים העתיקים ההם מספר בראשית. ויהי אחר הדברים האלה, והאלוהים ניסה את אברהם, ויאמר אליו אברהם, ויאמר הנני. ויאמר, קחנה את בנך, את יחידך, אשר אהבת, את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה, ועלה הוא שם לעולה על אחד הערים אשר אומר אליך. וישכם אברהם בבוקר, ויחבוש את חמורו, ויקח את שני נעריו איתו, ואת יצחק בנו, ויבקע עצי עולה, ויקום, וילך, אל המקום אשר אמר לו האלוהים. ביום השלישי, ויישא אברהם את עיניו, וירא את המקום מרחוק. ויאמר אברהם אל נעריו, שבו לכם פה עם החמור, ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה ונשובה עליכם. ויקח אברהם את עצי העולה, וישם על יצחק בנו, ויקח בידו את האש ואת המאכלת, וילכו שניהם יחדיו. ויאמר יצחק אל אברהם אביו, ויאמר... אבי, ויאמר, הנני, בני, ויאמר, הנה האש והעצים, והיעשה לעולה, ויאמר אברהם, אלוהים, יראה לו עשה לעולה בני, וילכו שניהם יחדיו. ויבואו אל המקום אשר אמר לו האלוהים, ויבן שם אברהם את המזבח, ויערוך את העצים, ויעקוד את יצחק בנו, וישם אותו על המזבח ממעל העצים. וישלח אברהם את ידו, ויקח את המאכלת לשחוט את בנו. ויקרא אליו מלאך אדוני מן השמיים, ויאמר אברהם, אברהם, ויאמר הנני. ויאמר, אל תשלח ידך אל הנער, ואל תעש לו מאומה, כי אתה ידעתי, כי ירא אלוהים אתה, ולא חסכת את בנך, את יחידך ממני. וישא אברהם את עיניו, וירא והנה איל אחר נאחז בסבך בקרניו, וילך אברהם, ויקח את האיל, ויעלה הוא לעולה תחת בנו. ויקרא אברהם שם המקום ההוא, אדוני יראה. אשר יאמר היום,
בהר אדוני יראה. ויקרא מלאך אדוני אל אברהם שנית מן השמיים, ויאמר, בי נשבעתי נאום אדוני, כי יען אשר עשית את הדבר הזה ולא חסכת את בנך את יחידך, כי ברך ברכך והרבה הרבה את זרעך ככוכבי השמיים וככל אשר על שפת הים, וירש זרעך את שער אויביו, והתברכו וזרעך כל גויי הארץ עקב אשר שמעת בקולי. וישוב אברהם אל נעריו, ויקומו, וילכו יחדיו אל באר שבע, וישב אברהם מבאר שבע. אז זאת העקדה, זו העקדה ככה עצמה, בסך הכל 19 פסוקים בספר בראשית, וכמה, כמה היא, אפילו הנכון, הרגשות וערבוב הרגשות שהיא מעוררת בנו עד היום. ואני רוצה לשאול אותך, רחל, ואותך, צביקה, מין שאלה שלא צריך להזדקק אליה לשירים או לדפים ככה. אם אתם זוכרים את המפגש הראשון שלכם עם פרשת העקדה, ואילו רגשות זה מעורר בכם? הפתעתנו, וזה כנראה, זה כנראה התוצאה שלא תיאמנו בינינו קודם. בסדר גמור, בסדר גמור. אני בהחלט יכול לזכור, פעם ראשונה, נדמה לי זה היה בכיתה ב' או ג', שקראנו את הסיפור, אני התקוממתי. מאוד הרגיז אותי הסיפור הזה, וכמובן שעד היום הוא מעיק עליי, ולכן בחרנו גם בנושא, וגם אני מרצה עליו, ואני מאוד התקוממתי. לא שמתי לב, אני חייב לומר, לפסוק הראשון שבעצם יש פה ניסיון, כן, שאלוהים מבקש לנסות את אברהם. עצם הסיטואציה, עצם הסיפור, עצם הנכונות העקרונית, כפי שהיא באה לידי ביטוי בפסוקים של אברהם, לשחוט את בנו, כילד, זה קומם אותי. וכמובן שלא יכולתי להתבטא, כפי שהיום מתבטאים תלמידים בכיתות השונות, כן? אני רואה את הנכדים שלי חוזרים מבית הספר, והם מטריסים בפני המורים, אז באותה תקופה זה היה דבר נדיר לפתוח את הפה, אבל אני זוכר שבינינו כילדים שאלנו גם בשביל מה צריך ללמד את זה בכלל. זה מאוד אכזרי, ואני זוכר שעד הקטע הזה הייתה לנו איזושהי אמביוולנטיות כלפי אברהם, כלפי אברהם. אם הוא טוב, מה הילדים יודעים? טוב, לא טוב, הוא חיובי, הוא לא חיובי, הוא הרי אב העם היהודי. ברגע זה, אברהם גמר אצלנו את החשבון, אין ספק. תודה ששאלת, משום שעד שלא שאלת, לא זכרתי. אני הייתי ילדה בבית ספר לוריה בירושלים, שהיה אז ברחוב הפלמח, והמורה שלי היה יהודה עמיחי, ולא ידענו, כן? לא ידענו שהוא יהודה עמיחי, היינו ילדים קטנים. למדנו, כמו כל הילדים, את ספר בראשית, ואני רוצה לספר לכם שחכמים אסרו באיסור מוחלט ללמד את ספר בראשית לילדים. המסורת אומרת שאת מעשה בראשית, מעשה מרכבה, ספר יחזקאל ושיר השירים, שומרים לסוף הדרך. על זה מעיד אוריגנס, אב הכנסייה, שהוא אומר לנו במאה השלישית, הרביעית, שהיהודים מלמדים את כל ילדיהם, את כל התורה כולה וגם את המשנה, אבל הם אינם מרשים לאף אחד שלא סיים את כל מסלול הלימודים, ללמוד את ספר בראשית, ללמוד את ספר יחזקאל, ללמוד את שיר השירים, וללמוד את מעשה המרכבה והקרובים. עכשיו, יהודה עמיחי הזכיר לנו, היינו ילדים קטנים, אבל הוא אמר לנו שהסיפור הזה הוא מיתוס, והוא אמר, אני רוצה להסביר לכם מה זה מיתוס. מיתוס הוא סיפור עתיק שיש עתיד גדול לפניו, והוא שונה מכל הסיפורים האחרים, בכך שהמשתתפים בו, חלקם או כולם,
אינם בני אנוש. כלומר, כדי שסיפור יהיה מיתולוגי, הוא צריך לכלול לפחות משתתף אחד שהוא איננו בן אנוש. יכול להיות אלוהים, יכול להיות הנחש, יכול להיות מלאכים, אבל משהו שחורג מן השגרה, ושסיפור שעונה על איזושהי שאלה שאין לה מענה. אז הפעם הראשונה שלמדנו את המילה מיתוס בבית ספר לוריה, באחת הכיתות הראשונות, בדלת או בהי, כאשר קראנו את התחלת ספר בראשית, אז יהודה עמיחי אמר, תזכרו ילדים, הסיפור הזה הוא מיתוס. מיתוס הוא סיפור עתיק שיש לו עתיד גדול לפניו. ואת זה, הדבר הזה, היה לי מזל, היו לי מורים נפלאים, היו לי מורים נפלאים, חווה שטרן עליה שלום, ויהודה עמיחי והדס אבריל, היו לנו מורים נפלאים, נפלאים בירושלים, כי באו הרבה מאוד אנשים בעלי השכלה רחבה, באוניברסיטה הייתה קתדרה אחת עם פרופסור אחד, וכל שאר בעלי התארים לימדו בבתי ספר עממיים ובבתי ספר תיכוניים. אז אם נסכים כנקודת מוצא לדיון שזה סיפור, וזה סיפור שעוסק בשאלה מופלאה, מתי אדם מוכן ללכת בעקבות פקודה שאסור לסרב לה? מתי אדם מציית לסמכות? מדוע אדם מציית לסמכות? הרי אין צריך לומר שלכל אחד ואחד מאיתנו, ואם יש מכנה משותף למין האנושי, הילדים של כולנו יקרים לנו. אין אף הורה שמוכן מרצונו להקריב את ילדיו. אלא מה? הסיפור הזה בדיוק מספר את מה שכל דור ודור מתמודד איתו מחדש. מה סוג הסמכות שאתה מוכן לציית לה? מדוע? באיזה נסיבות? את זה כל אחד יכול לשאול את עצמו. אין הבדל בין אברהם שנקרא להקריב את בנו בידי אלוהים, והיות והוא נאמן, והיות והוא אהוב, והיות והוא הלך אחרי אלוהים, כשהוא אמר לו, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך, והוא לא היסס בכלל. הוא לא אמר, מה תגיד אמא שלי, ומה יגיד אבא שלי, ואיך אני אעזוב את הספרייה הגדולה של אשור בניפל, וארם נהריים הייתה מרכז התרבות, ואומרים לי לעזוב ולקום וללכת לאף מקום בלי תוכנית. אבל הוא קם והלך. מהרגע שהוא אמר לו, לך לך, אברהם היה מאמין, נאמן, צייתן, הוא לא התווכח. סיפור העקדה הוא המשך של מה שהתחיל בלך לך. הוא האמין באלוהים, והוא לא התווכח על מה שהוא אמר. תודה, תודה רבה רחל וצביקה. כמובן עוד נחזור גם לחקור על השאלה. לא, אנחנו נברר גם את השאלות, בדיוק, כן, נכון. זה נכון. אז אני רוצה לשתף באחד הטקסטים, אחד השירים. שהוא של משורר שאני באופן אישי מאוד מאוד אוהב, אני חושב שהוא גם בית ספר גדול למשוררים. והשירים שלו הם לא תמיד בהירים, על פניהם הם נראים פשוטים, אבל צריך תמיד לקרוא אותם יותר מפעם אחת. אני מדבר על המשורר אמיר גלבוע. כן, השיר יצחק, כן. לפנות בוקר תהילה שמש בתוך היער, יחד עם מי, ועם אבא, וימיני בשמאלו. כברק להבה מאכלת בין העצים. ואני ירא כל כך את פחד עיניי מול דם על העלים. ככה תחשבו, תדמיינו את התמונות הללו. כאן אני אקרא שוב את השתי שורות האחרונות. כברק להבה מאכלת בין העצים, ואני ירא כל כך את פחד עיניי מול דם על העלים. אבא, אבא, מהר והצילה את יצחק, ולא יחסר איש בסעודת הצהריים. ואז יש טוויסט בלתי רגיל בשיר הזה. כן, יש ממש רווח כפול. ועכשיו מגרונו של אברהם אנחנו שומעים. זה אני הנשחת בני, וכבר דמי על העלים. אתם זוכרים את התמונה שהייתה שם? הוא ירא את תמונת הדם שלה, אבל הדם כבר
אדם כבר להעלים. ואבא נסתם קולו, ופניו חברים. ורציתי לצעוק, מפרפר, לא להאמין, וקורע העיניים, ונתעוררתי. ואוזלת דם הייתה יד ימין. עכשיו, כן, מישהו לא היה מושמע מקודם, כן. אז נקרא את כל המחצית מההשתנות, נכון? היה לנו בעצם, כל השיר הוא מנקודת מבטו של יצחק, אבל פתאום יש דובר אחר, שומעים קול אחר. זה אני הנשחט בני, וכבר דמי על העלים, ואבא נסתם קולו, ופניו חברים. ורציתי לצעוק, מפרפר לא להאמין, וקורע העיניים, ונתעוררתי. ואוזלת דם הייתה יד ימין. אז מה קורה בשיר הזה בעצם? מהסוף שלו אנחנו מבינים שזה חלום. נכון? כן, אזלת. כן, כן, כן. אזולת זה בעצם הפירוש. קורה לכם פעם שאתם קמים ויש לכם יד תפוסה, עבר תפוס. קורה, נכון? זה קורה לפעמים שמשהו בחלום בעצם היה סוג של מראה בחלום, אבל זה משהו פיזי. כשאנחנו מתעוררים, אנחנו מרגישים את זה באחד האיברים. ואנחנו מרגישים איך החלום בעצם ממשיך לנו דרך אחד ההשפעות על האיברים, אבל בעצם התהליך הוא הפוך כמובן, כן? המשהו הפיזיולוגי השפיע על איזשהו משהו של התת מודע, על מודע, כל הדברים המופלאים הללו של ממלכת החלומות. אבל כאן באמת המשורר נכנס לתפקיד או לאורו של יצחק, גם כמובן סביב כל הביוגרפיה של אמיר גלבוע שאנחנו יודעים, ביוגרפיה של דור שלם כמעט, כן? כמישהו שהשאירו את משפחותיהם, עלו כחלוצים לארץ ישראל והשאירו את המשפחה מאחור, והדבר הזה מייסר אותם עד יומם האחרון, הם לא סולחים לעצמם. ממש לא סולחים לעצמם, בעיקר אלו שמרגישים שהם נטשו, כן? שהם לא נפרדו כראוי, הם לא... יש ממש סיעה גדולה של משוררים, ביניהם, בנוסף לאמיר גלבוע, אבות ישורון, אורי צבי גרינברג ואחרים, שממש בראו את עצמם כחלוצים מחדש בארץ ישראל, ונטשו בתחושה שלהם את המשפחה מאחור, ואחרי שנודעו הזוועות של השואה, של חורבן הגלויות באירופה, הם לא מפסיקים לייסר את עצמם על ה... על הדבר הזה. אז בעצם תמונת העקדה מתהפכת לנו פה, שבעצם האב, כן, הוא הנשחט, הוא הנעקד, והבן שבעצם יש לו איזו תמונה מטרימה, הוא כבר מבין שזה עלול לקרות, שזה הולך לקרות, והוא כבר שומע את זה, ויוצא מהפוזיציה של הבן, שצועק אבא אבא, והקריאה הזאת יכולה להיות גם אל האבא הביולוגי, הקונקרטי, וגם אל אבינו שבשמיים, מה שנקרא, שגם לא הושיע. לא היה שם. וכל התחושה הזאת של הסיום היא ממש תחושה שמי שחולם מכיר אותה. כשאנחנו חולמים סיוט, אז הרבה פעמים אנחנו רוצים לצעוק ולא יוצא קול. נכון? אנחנו רוצים לקרוא את החלום עלינו, לפתוח את העיניים ולא מצליחים. זה ממש מה שהוא מתאר כאן. ובסופו של דבר, משהו, כן, כל התמונה הזאת עם הדם והיד ששוחטת, בסופו של דבר הוא מתעורר עם עם התופעה ההפוכה הזאת, כן, של היד שהיא אזולת דם, אזלת דם, כן, הוא הופך את המושג, את הצימוד הרגיל, אזלת יד, נכון? אז הוא יוצר מפה. ואני חושב שמעבר לכל המסע הביוגרפיה, האוטוביוגרפיה של אמיר גלבוע, יש פה באמת סיפור גדול של דור, של מי האברהמים ומי היצחקים, ובתוך הגורל היהודי, הרבה פעמים הגורלות הללו התחלפו. וכיוון ששני השותפים שלי לשיחה כאן, הם מבוגרים ממני ובעלי ניסיון, גם אני חושב שכל יהודי, ככל שיש לו ניסיון יותר, יש לו דברים משמעותיים יותר לומר על העקדה, כי אני חושב שבכל דור,
הפרשייה הזאת, או המיתוס הזה, כמו שרחל היטיבה להגדיר אותו בשם מורה יהודה עמיחי, הוא נטען, בכל דור הוא נטען במשמעויות של הדור. אז אני רוצה להציע לכם, לשתף מתוך ההתבוננות שלכם במהלך החיים, במהלך גם הביוגרפיה שלכם. מי שלא יודע, צביקה, צביקה ניר, שהוא סופר, הוא משורר, משפטן בעברו, ובהווה, ובהווה עסוק בזה. כן, מזה הוא חי. אז יושב ראש אגודת הסופרים העבריים, הוא אח שקול. כשאני חושב שלא, כבר לא צריך להגיד ליד זה שום דבר, כן, אם אנחנו מדברים על עקדה, אנחנו, יש לנו סוג של אחוות שקולים, אני דור שני לשכול, אני קרוי על שם דוד שנפל, אליעזר, אני קרוי אליעז על שם אליעזר, נפל במיתלה, וכל אחד, אני חושב שאנחנו נמצאים בארץ כזו, שאני מרשה לעצמי לומר, משני העבריה, כמו משני, בכל הארץ, גם אצלנו וגם בעם השכן, אפשר לומר שאין בית אשר אין בו מת. כן? כלומר, אין, אפילו אם זה לא בית, ממש במובן של בית של ארבע קירות ומשפחה גרעינית, אז אין, כן, אין משפחה מורחבת, אין קהילה, אין, אנחנו, כל אחד קשור ורואה, ואם אנחנו לרגע עוצבים עיניים, אנחנו מעלים בזיכרוננו אנשים שנעקדו על הסיפור הזה שאנחנו מנסים לחיות אותו כל פעם מחדש, ולחיות אותו ואולי לא למות אותו, כן? אז אתם תגיבו להזמנה הזאת באופן שאתם בוחרים להגיב, אם דרך שירה, אם דרך חוכמה וקריאה בשירים, ונמשיך משם. אני קודם כל רוצה לתת הקדמה קצרה. הערב הזה והיוזמה של נירה, שיושבת פה, מנכ״ל האגודה, לעשות את הערב הזה, הוא תוצאה של, אחת התוצאות של סדרת הרצאות שאני מעביר כבר שנים רבות על השירה העברית בנושא העקדה, ואני יכול לומר לכם שאני לא מכיר את כל השירים. בלתי אפשרי. אני חושב שאין משורר שלא כתב, לא דווקא לעקדה, אלא השתמש במוטיבים מתוך סיפור העקדה, והרחיב אותם והשליך אותם לכל מיני מקומות, ואולי בהמשך הערב עוד נזכיר. אבל בגדול, מה? בסדר גמור, הרעיון הוא טוב. אני באופן כללי אומר, זה לא מדעי ממש, אני לא מדען ספרות, באופן כללי אני יכול לומר, שקודם כל, יצחק לא נשחט פיזית. אנחנו מדברים על העקדה, כמו שאתה הזכרת, שהמשפחות שכולות, אתה מדבר על העקדה במשמעות של אובדן ושכול, שזה בעצם היה בתחילת השירה העברית, חלק מהאתוס הציוני. אני יכול לקרוא לכם לדוגמה, שני שירים, אחד של זלמן שניאור, ואחד של דוד שמעוני, שהם חיברו כמעט הראשונים את העקדה, את סיפור העקדה, לאסונות שנבעו ממערכת היחסים פה בארץ עם הערבים וכל מה שקשור. לדוגמה, יש שיר של דוד שמעוני שנכתב בשנת תרצח, תעשו את החשבון תרצח, בכוונה רשמתי את זה ככה, בארץ המוריה, שזה לזכר חמישה חברי קיבוץ שיצאו לסלול דרכים באזור ירושלים והם נהרגו, לכן יש מעלה החמישה. ואני אנסה לקרוא את זה בקצרה. יצחק ואריה ומשה ואהרון ויהושע. הוא התחיל עם יצחק, אני רוצה לומר לכם שחלק גדול מהשירים לאחר מכן שנכתבו, נבעו מכך שאחד הצדדים, האבא או הבן, היה קרוי יצחק. בעצם השימוש בשם יצחק מיד זרק לנושא העקדה. יצחק ואריה ומשה ואהרון ויהושע, בבוקר בהיר של כסלו, עוד צל עם אור משתלב, עוד מושך החום של היצוע, השכימו ויחבשו החמור, וישימו עליו את כליהם לאמור, מקושים, מדירים, וילכו אל אחד הערים בארץ המוריה, דרכים לסלול בצייה, עצים להשריש בסלעים, בבוקר בהיר, בבוקר נעים של כסלו. והלב הניחש, הפחד, אך כיוון שאחד רק אחד, הוא הדרך לפני יצחק ואריה, ומשה ואהרון ויהושע, לסלול,
לשתול ולגדל הנטוע. הלכו לנתיבם נאמנים לבלי חוט, הוא כותב פה, ואם כי סביבם ערוכים מזבחות, ואם כי הרחק הם שכוחה בוכייה, הלכו רעננים ועזימו תאורים אל אחד ההרים בארץ המוריה. ואיל לא נאחז בקרנב בסבך, ומן השמיים לא קרא מלאך, אל תשלח ידך, תחול שחק מחשה דומיה, רק שלולית ארגמן פיפה וקדחה, ויצחק ואריהו, משה ואהרון ויהושע, שכבו מבלי נוע על מזבח הצורים, על אחד הערים בארץ המוריה. אז אם הם לא היו לצערנו נהרגים, השיר הזה לא היה נולד. המוטיב הזה של עקדה, עם השם של יצחק, עם הטרגדיה של מותם, עם ירושלים, שהם עשו את העבודות פה בסביבה של ירושלים, לסלול ולנטוע וכל זה, הביא את המשורר דוד שמעוני להשתמש במוטיב הזה של עקדה. עכשיו, עד שלב מסוים בשירה העברית, רוב השירים היו שירים שהם סביב האתוס הציוני, או מערכת יחסים כזו או אחרת בין האבא לבן, כתוצאה מחשש שמשהו הולך לקרות. עכשיו, צריך לזכור שהייתה לפני זה עקדת ישמעאל, אם אפשר לקרוא לזה כך, שהיא מקבלת תפנית אחרת וביטויים אחרים בספרות לאחר מכן. בשלב מסוים, מתעוררת השאלה הגדולה, היכן הייתה שרה? עכשיו, מי ששואל את השאלות האלה, היכן הייתה שרה, דווקא גברים הם ששואלים את זה בשלב ראשון, ולא המשוררות הנשים. אתן לכם דוגמה אחת, אני בכוונה ככה רץ על החומר. כמובן, יש כאלה כמו עמיחי, שהגיבור האמיתי של העקדה זה היה האיל, ועוד כל מיני, אני בכוונה מקצר, עוד יהיו לנו, תהיה לנו עוד זמן. לא, זה כבר שאלה, זה שאלה ששירה. בנימין גלאי, המשורר בנימין גלאי, בספרו מסע צפונה ב-1968, לדעתי היה אחד הראשונים, אם לא הראשון, שאלה את השאלה של שרה בסיפור עקדה. אנחנו עוברים על סיפור עקדה כתלמידים, אנחנו לא חושבים על שרה בעצם. והוא כותב בין השאר, חיי שרה, והיו חיי שרה 100 שנה, 20 שנה, 7 שנים. ותמות. היא נסתלקה מן העולם בהר חברון לכל תפיפת רגלי המשרתים ששכחה אפילו את שמותם. כל ידידי המשפחה ליוו, כתפו את ארונה למקום מנוחתו האחרון. קרשיו נפלה שם הברה, היו דקים מן הדקים, קלים קלים. והיא חיי שרה 100 שנה, 20 שנה, 7 שנים, שני חיי שרה. שימו לב, שני חיי שרה. זה מופיע גם בעוד הרבה מקומות בספרות. ותמות. אך באמת קבע נראה ימים רבים, רבים מלפני, שמשכנה האחרון היה אפר, והארון שבו שכבה היה עשוי כל השנים, זיכרון עצים מבוקעים על הר אחר, על הר אחר בארץ מוריה. הוא אחד הראשונים שהעמיד את שרה במרכז, כי שרה נעדרת, יש פער עצום בספר בראשית בין זה, ויש גם כמובן משורים גברים אחרים ששאלו, כמו רוני סומש כתב עקדת שרה, בעצם הוא כותב עקדת שרה. בהמשך, ואני עושה את הכל על רגל אחת, בהמשך נשים משוררות, במרכאות נכנסו לעצמם את המוטיב של עקדת יצחק. והם בעצם לקחו את המקום של הגבר. את תראי גם בשירים שאת בטח לקחת וציטטת. לא, אני אומר נכסו כי בראשית, לא, צריך להגיד נכסו, עם דגש בחף, אני פשוט, אם תראו את בעיקר מלחמת הלבנון, עליזה שנהר, למשל, את ציטטת את הבראשיות, נכון? באיזשהו מקום. אז אני אקח את עליזה שנהר, שכותבת, העקדה, הרמקול צרח, קחינה את יחידך. הרמקול, אתם יודעים מה זה בצבא, שקורא את השמות, קחינה את יחידך, את זה אשר אהבת,
והמזבח הרוס. עצי המערכה פזורים. הנערים מגלגלים כדורי אהבה על פני דשא. צעירותם, לשונם חמה, המאכלת נוצצת בוודי לאור ירח של אמצע הגבול. המלאך הלבן, זה שתמיד צועק, אל נא תשלחי ידך או ידך בחופשה רגילה. זאת אומרת, אנחנו רואים פה איזשהו משחק פואטי עם סיפור עקדה בין אמא לחייל שמתגייס. וכמובן ישנם שירים נוספים, אני מניח שרחל עוד תדבר עליהם. ובהמשך אנחנו מוצאים שירים שאחת המשוררות הידידות הטובות ביותר שלי שנפטרה לא מזמן, חווה פנחס כהן, זיכרונה לברכה, השתמשה מאוד במוטיב הזה של העקדה לצורך בניית קונספציה של מערכת יחסים בין בני הזוג, גם אם אין את העקדה בפועל. ופה יש לי הרבה שירים שלה, ואני אקרא רק שיר אחד, ואחר כך נעשה הפסקה. חווה פנחס כהן, שהייתה מאוד מחוברת למקרא ולמקורות. אני אקרא לכם שיר אחד שלה, מתוך מסע איילה 1994. להדהים ולהישכח. בבוקר מצאתי פינה מקופלת של דף מתוך מפה טופוגרפית אחת למאה אלף שאף פעם לא נמצא לדרך. פעמיים השכים אברהם ויצא, פעם למדבר שילח אישה עם ילד, ופעם יצא לראות עם ילד אחר, ואני כל בוקר ממששת את הגופות החמים שנמשכים ממני לדרך, בריח הלילה החמוץ. מתוק, זוכרת להם כל כפל וגומה והנחה, סימנים בדרך לארץ עבודה. להשכים אתה יודע, פירושו לצאת שלושה ימים, לנווט על פי רוחות וכוכבים. ועד שיראה ההר נלך, צבעי השחר עוברים על פניי, להדהים ולהישכח באור המלא. עוד דקה ואחר כך נעביר את רשות הדיבור. אני לא כל כך מכיר, אולי את מכירה יותר ממני, פרוזה, רומנים או סיפורים שבהם מוטיב העקדה כל כך חזק. אבל בשירה ובציור, דרך אגב, ובציור יש שפע עצום. בפרוזה, אני אמנם השתמשתי פעם אחת בספר שלי, ברומן הראשון שלי, היד שהוציאה אותי להורג, נכון שלי? יש שם איזשהו ממד העקדה חבוי. כמובן בשירה היוונית הקדומה יש לנו סוג של עקדה עם איפיגניה מטאוריס, נכון? ואני ממליץ למי שמעוניין סיפור מצוין של פרוספר מרימה, מתאו פלקון, ששם באמת האבא מוציא להורג את הילד בגלל עקרונות סמכות של עצמו, אם כי אפשר לדבר גם על סמכות אחרת. אז נמשיך לאחר מכן. תודה בינתיים. לפני שאני אזמין את רחל, אני רוצה להזמין את רונן אורבך לנגן לנו על הפסנתר. בבקשה. אתה מוזמן להציג את היצירה גם, רונן. כן. מה? עכשיו היא יצירה אחת ולקראת הסוף. אוקיי, זאת סונטה, וזה קטע קצר של סקלה.
תודה. תודה רבה, רונן אורבך. אמרו לי שאתה מוכשר, אבל עכשיו אני רואה כמה. תודה רבה. רחל. תודה רבה, רונן. העם היהודי הוא קהילה... אוקיי. העם היהודי הוא קהילת זיכרון. כולנו זוכרים את סיפורי בראשית. לא צריך להזכיר לנו, אנחנו זוכרים אותם. כשאומרים העקדה, אנחנו זוכרים היטב את אברהם ואת יצחק ואת המלאך ואת האיל. אבל היו מי ששאלו, והיכן הייתה שרה? איפה הייתה אמא שלו? אברהם שמע את אלוהים, אבל יצחק לא נולד מאלוהים. יצחק היה בנה של שרה. את שרה אברהם לא שאל. הרבה מאוד משוררות אמהות מחו מחאה נמרצת על הזוועה שבכך שאבות שולחים ילדים למותם בכל מיני נסיבות, מבלי לשאול את האמהות שילדו אותם על מה ולמה. מה הזכות הזאת ללכת אחרי קולות אלוהיים כאשר אתה דורס את הקולות האנושיים? לפרשה קוראים חיי שרה כשהיא מתה, לא כשהיא חיה. למה היא מתה? שנשמתה פרחה, כשהיא שמעה שהאבא של הילד לקח את בנה יחידה, זה שהיא חיכתה לו 100 שנה, כאשר הוא החליט לשמוע קולות ולומר שהוא צריך להקריב את הילד. אני רוצה להקריא שני שירי עקדה של נשים, אבל לפני כן עוד משפט אחד. תרבות לעולם היא שתי וערב. שתי זה חוטי התשתית, היסוד, השתייה, כמו אבן השתייה. והערב זה מה שכל דור מוסיף מחדש. כלומר, חוטי השתי הם כאשר הורגים מארג, או כאשר הורגים שטיח, קושרים על המסכת או על הנול את חוטי השתי. כאשר אתה קושר את חוטי השתי, אתה לא יכול להוסיף. אי אפשר להוסיף על פרק כ"ב בספר בראשית את כ"ב 2 או את כ"ב 3. יש רק את חוטי השתי של ספר בראשית. כל דור יכול להוסיף עליהם חוטי ערב מלשון תערובת, מלשון ערבות הדדית, מלשון לערבב את היוצרות, אבל גיבורי השתי הם קבועים. עכשיו באו משוררות, ואמרו, אנחנו רוצות לספר את הסיפור מחדש, לשאול את השאלה אחרת. ראיה הרניק, אמו של גוני הרניק, שנולד ב-1956 נדמה לי, כתבה את השיר הזה כאשר הילד שלה היה בן 4. לא, גוני הרניק היה מפקד סיירת הבופור ושמו מוכר וידוע. הוא זכור מזה שבגין אמר שהבופור נכבש ללא שום נפגעים, חוץ מכל ההרוגים שנהרגו, כן. כן. מכל מקום, אמא של גוני הרניק, המשוררת הירושלמית ראיה הרניק, כתבה שיר כשהילד היה בן 4, והיא קראה לשיר הזה, אני לא אקריב. אני לא אקריב בחורי לעולה, לא אני. בלילות אלוהים ואני עורכים חשבונות מה מגיע למי. אני יודעת ומכירה תודה, אבל לא את בני ולא לעולה. רבקה מרים כתבה שיר קצר, 4 שורות, גם זה שיר עקדה מטריס. בזקנתו הוציא יצחק מן המערה, בזקנתו הוציא יצחק מן המגירה את אורות העיל. וכי יעקב בנו אותם סביב זרועותיו המרעידות קרח, וכי על קרית תפוחה ראשו העייף על הסבך הניח, ואביו ממעל בסוף, לבסוף ידו אליו שלח. כמובן המשוררת משחקת באל תשלח ידך אל הנער, אבל היא אומרת, בזקנתו הוציא יצחק מן המגירה את אורות העיל, העיל שהחליף אותו, שהציל אותו. וכי יעקב בנו, סביב זרועותיו המרעידות, אותם סביב זרועותיו המרעידות, קרח. אתם זוכרים שיעקב רימה את אביו העיוור עם אורות כבשים, אורות העיל. וכעל כרית תפוחה ראשו העייף על הסבך הניח, ואביו ממעל לבסוף ידו אליו שלח. כלומר, כל אחד מגיבורי הסיפור יכול להיות מסופר בצורה שונה לגמרי. יצחק היה הבן של אברהם ואבא של יעקב. אברהם רימה את יצחק.
יעקב רימה את יצחק. יצחק היה מרומה, איש לא שאל לדעתו אם הוא מוכן להיות קורבן. אבות לא שואלים את בניהם אם הם מוכנים להיות קורבן, הם מקריבים אותם, הם שולחים אותם למלחמה, הם מקריבים אותם בשמם של רעיונות גדולים, בשמם של אידיאולוגיות, בשמם של דתות, אבל את הקורבן עצמו איש איננו שואל, וגם לא את האימהות של הקורבן, ואת זה כדאי לזכור. עוד שיר אחד. את השיר הנהדר כתבה יהודית כפרי, משוררת חשובה. ברשיות העמומות שלנו, סליחה, לשיר קוראים בראשית. ברשיות העמומות שלנו מחלחל הסיפור הזה, אב, בנו והמאכלת. איך זה קרה? ואיפה הייתה שרי? איך היא יכלה לסמוך על אל כל כך עריץ שיגן ברגע האחרון? למה היא לא צעקה עוד קודם, כשרק רתם את החמור והמיס את העצים? אל תשלח ידך אל הילד. למה היא לא נעמדה באמצע הדרך ולחשה מבעד לשפתיים חשוקות? לא תעבור בדרך הזו כל עוד אני חיה. לא את הילד הזה שחיכינו לו 100 שנה. לא את הילד שבנפשנו. יש שורה שלמה של שירים שכתבו משוררות, שמטריסות נגד העולם הגברי הפטריארכלי, שיש בו קולות עליונים מצווים, ויש בו מצווים, ויש בו מאמינים, ויש בו נאמנים, אבל אין בו שום ערך לחיי אדם, ביחס לקולות אלוהים, צועקים וכובשים וזועמים ומצפים. עכשיו אני רוצה לספר משהו שאף אחד לא יודע. ספר היובלים נכתב במאה השנייה לפני הספירה, בחוגי הכהנים לבית צדוק. המחבר של ספר היובלים, ואולי הייתה זאת מחברת, כי זה ספר אנונימי, הרגיש שהסיפור הזה בלתי נסבל. אז הוא סיפר אותו מחדש, והוא מתחיל את הסיפור בזה, שמספר הסיפור הוא מלאך הפנים, המאזין לסיפור הוא משה על הר סיני, וגיבור הסיפור שומע את התחלת הסיפור בצורה אחרת. הוא אומר, זה לא ייתכן שאלוהים העמיד את אברהם בניסיון כזה. מי העמיד אותו? מישהו שקוראים לו שר המסתמה. שר המסתמה. כלומר, כדי לבקש מהורה להרוג את ילדו, זה לא יכול להיות אלוהים. לא כניסיון ולא כבקשה, כי תזכרו, מי שמתנסה בניסיון לא יודע שזה ניסיון, זה מסתבר רק בדיעבד. אז הוא מספר מחדש את, את סיפור העקדה בספר היובלים, ברשותך אני רוצה להקדש. מי שמספר את סיפור העקדה, כותב במאה השנייה לפני הספירה, וחשוב לזכור את העניין הזה. אף פעם לא היה אצלנו איסור לספר מחדש. כלומר, תמיד מותר היה לשזור חוטי ערב חדשים על חוטי השתייה. ההנחה הייתה שכולם מכירים את סיפור העקדה, כלומר, לא שצריך להציג אותו מחדש למישהו, אבל מותר היה לנו תמיד לספר מחדש, לארוג חוטי ערב חדשים בתוך חוטי השתי. תמיד מתוך מטרה מאוד מדויקת, ומנקודת מוצא שונה מן הסיפור. ספר היובלים נכתב כאמור במחצית של המאה השנייה לפני הספירה, בחוגי הכהנים לבית צדוק, שרצו לספר מחדש את הסיפור, וכך הם אומרים. המספר הוא מלאך הפנים, המאזין הוא משה רבנו על הר סיני,
כי משה רבנו שגדל במצרים לא ידע שום דבר על מה קרה ב-49 היובלים שקדמו לחייו. המלאך היה המורה שלו שהשלים לו את הפערים בידיעת הנקרא. אז נאמר ככה, תשימו לב לכל פרט, זה ממש מרתק, ולסיפור יש מטרה. ויהי בשבוע השביעי, בשנה הראשונה, בחודש הראשון ביובל הזה, ב-12 לחודש הזה, מהו החודש הראשון? חודש ניסן. לאורך כל המקרא כולו, החודש הראשון הוא חודש ניסן, ואני מזכירה לכם שחכמים טוענים שהעקדה שייכת לראש השנה וליום כיפור, בגלל קרן העיל ובחודש השביעי. המחברים הכהנים אומרים, מה פתאום? העקדה שייכת לסיפור חג הפסח, שהוא החג בחודש הראשון. והנוסח הולך ככה. ויהי בשבוע השביעי בשנה הראשונה בחודש הראשון ביובל הזה, ב-12 לחודש הזה, והיו הדברים, היו דברים בשמיים על אברהם, כי נאמן הוא בכל דברו, ואלוהים אהבו, כי בכל צרה היה נאמן. ויבוא שר המסתמה ויומר לפני אלוהים, הנה אברהם אוהב את יצחק בנו וסס עליו מכל. אמור לו לעלותו קורבן על המזבח, ואתה תראה אם יעשה דבר זה ותדע אם נאמן הוא בכל אשר תנסה אותו. וידע אלוהים כי נאמן אברהם בכל מצרף, מצרף זה כמו קור המצרף, כל ניסיון, בכל מצרף אשר יאמר לו, כי ניסה אותו בארצו וברעה, וניסה אותו באושר המלכים, וניסה אותו שוב באשתו אשר נלקחה ובברית המילה, וניסה אותו בישמעאל, ובאגר המתו אשר שלחם, ובכל אשר ניסה אותו, נמצא נאמן, ולא זע נפשו, ולא אחר לעשות, כי נאמן הוא ואוהב אלוהים. ויומר אלוהים, אברהם, אברהם, ויומר, הנה אני. ויומר, קח את בנך יקירך אשר תאהב את יצחק, ולך לך אל הארץ הרמה. שימו לב, לא אל ארץ המוריה, אלא אל הארץ הרמה. כלומר, זה לא שם מקום, אלא זה כאילו ההיילנד. והעלה אותו על אחד ההרים אשר אני מורה לך. ויקום עם שחר, ויעמוס את חמורו ואת שני נעריו לקח עמו, ואת יצחק בנו ואת הצי העולה בקה, וילך אל המקום. וביום השלישי, ויער את המקום מרחוק, ויבוא עד באר מים. ויומר לנעריו, שבו כאן עם החמור, ואני והנער נלך ונשתחווה ונשוב אליכם. ויקח את הצי העולה, ויתן על שכם יצחק בנו, ויקח בידיו את האש ואת המאכלת, וילכו שניהם יחדיו עד המקום ההוא. ויאמר יצחק לאביו, אבי, ויאמר, הנני בני. ויאמר לו, הנה האש והמאכלת והעצים, והיה השה לעולה אבי. ויאמר, אלוהים יראה לו שה לעולה בני. ויקרב אל מקום אשר הוא הר האלוהים, ויבן מזבח, ויתן את העצים על המזבח, ויקשור את יצחק בנו, ויתן אותו על העצים אשר על המזבח, וישלח ידיו אל המאכלת, לקחת את המאכלת, לשחוט את יצחק בנו, ואני, אני זה מלאך הפנים, המספר של הסיפור, מלאך הפנים, ואני עמדתי לפניו ולפני שר המסתמה, ויומר אלוהים, אמור לו לא להוריד ידו על הנער, ולא לעשות לו מאומה, כי ידעתי כי ירא אלוהים הוא. ויקרא אליו מן השמיים ואומר, אברהם, אברהם, וירעד ויומר הנני, ואומר לו, אל תשלח ידך אל הנער, ואל תעשה לו מאומה, כי אתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה, ולא חסכת בנך בכורך ממני. ויבוש שר המסתמה, וישא אברהם עיניו ויער, והנה איל אחד אחוז בקרניו, וילך אברהם ויקח את האיל, ויעלה אותו לעולה תחת בנו. ויקרא אברהם למקום ההוא, ראה אדוני אשר יאמר בהר מראה אדוני, הוא הר ציון. כלומר, העקדה התרחשה על הר ציון. הר ציון זה לא הר ציון של היום, אלא זה הר הבית. הר ציון הוא המקום שעליו הייתה עקדת יצחק. הר ציון זה המקום שמלאך נגלה לדוד בימי כיבוש מצודת ציון. הר ציון הוא הר הבית המקראי, והר ציון של היום זה חידוש נוצרי אחרי שירושלים נהרסה, ואי אפשר היה להיכנס להר הבית. מכל מקום, הר ציון המקראי, מציון מכלל יופי, זה הר העקדה וזה הר המקדש.
ויקרא אברהם למקום ההוא ראה אדוני אשר יאמר בהר מראה אדוני הוא הר ציון. המבארים אומרים המראה יה זה צורה של מוריה, כלומר במקום ארץ המוריה ארץ מראה יה, הוא הר ציון. ויקרא אלוהים לאברהם בשמו שוב מן השמיים, בהיגלותנו להגיד לו בשם אלוהים. ויומר, בי נשבעתי, אמר אלוהים, כי עשית דבר זה ולא חסכת ממני את בנך בכורך אשר אהבת, כי ברך אברכך וארבה את זרעך ככוכבי השמיים וככל אשר בשפת הים. והרשו זרעך ערי צריו, והתברכו בזרעך כל גויי הארץ, יען כי שמעת את דבריי. והודעתי לכל כי נאמן אתה לי בכל אשר אומר לך, לך בשלום. וילך אברהם אל נעריו, ויקומו וילכו באר שבע יחדיו, וישב אברהם בבאר שבע, ויעש חג זה בכל השנים שבוע ימים בשמחה, ויקרא אותו חג אדוני כמו שבוע הימים אשר הלך ושב בשלום. וכן חקוקו וכתוב הלוחות השמיים לישראל ולזרעו, לעשות את המועד הזה שבעה ימים יחוגו בשמחה. זה ספר היובלים, פרקים י' ז' י' ח'. כלומר, ספר היובלים אומר שזה סיפור התשתית של חג הפסח, כי אברהם יצא ביום ה-12 של החודש הראשון, הלך שלושה ימים עד שהגיע להר ציון, הקריב את הילד והיה צריך לחזור, עוד שלושה ימים, כלומר סך הכל זה היה שבעה ימים, איזה חג אנחנו חוגגים במחצית החודש הראשון? חג הפסח. כלומר, אין מילה אחת במסורת היהודית שאיננה שנויה במחלוקת. הכהנים טענו שסיפור העקדה קשור להר ציון, קשור לחג הפסח, קשור לשבעת הימים של השלושה ימים הלוך, שלושה ימים חזור ויום העקדה, המקום המקודש הוא הר ציון, המועד המקודש הוא חג הפסח, הגיבור של הסיפור הוא אברהם, יצחק, המלאך ושר הפנים, וזה קורבן הפסח, בוודאי, בוודאי, כן. עכשיו, הדבר המעניין הוא, זה שעל כל סיפור, אמרתי, צריך לחשוב על זה כשתי וערב, חוטי השתי מוכרים, אבל הנה חוטי ערב חדשים לגמרי, למה קורבן? למה מזבח? כי זה המקום שבנו בו את המקדש, דורות רבים אחר כך. המזבח נבנה על ידי אברהם, בהר המקדש, אתה יודע איך קוראים במגילות למקום שנבנה המזבח? סלע ציון. סלע ציון נמצא על הר ציון, זה שאחר כך בימי חכמים יקראו לו אבן השתייה. וסלע ציון ואבן השתייה והמקום המקודש באל-אקצה, זה הכל אותו מקום. יהודים, ערבים ונוצרים. עכשיו תשאלו למה הזיזו את המסורת העתיקה על הר ציון ועל חג הפסח, משום שבמאה הראשונה לספירה, העולם הנוצרי ניקס את המסורת הזאת ואמר שמי שהוקרב היה יהושע. אתם יודעים שהפסחה זה חג הקורבן של יהושע, בן מרים. המקום שהוא הוקרב בו הוא הר ציון. האגנוס דיי הוא סביב הר ציון. עשה אלוהים. כלומר, על אותו מקום מקודש ועל אותו הר מקודש, המסורת הנוצרית יהודית של המאה הראשונה לספירה נאבקה עם המסורת הכהנית העתיקה של המסורת של במאה השנייה לפני הספירה. ואז אמרו חכמים, אנחנו עושים מהפך, מזיזים את הלוח מהחודש הראשון לחודש השביעי. הסיפור על העקדה יהיה קשור במסורות על ראש השנה ויום הכיפורים עם הקרן של העיל שמזכירה את העקדה, שמזכירה את הנכונות לקורבן וכן הלאה. אנחנו נספר את סיפור העקדה סביב ראש השנה ויום הכיפורים. אני מזכירה לציבור שאין חג בשם ראש השנה בין שבעת מועדי אדוני, קוראים לו יום זיכרון תרועה. אבל חכמים קראו לו ראש השנה במשנה ראש השנה, סביב המאבקים האלה. אז תזכרו, אין סיפורים תמים, אין סיפורים שנסגרים, מיתוס הוא סיפור שעתיד גדול לפניו. אין סיפור שנשאר תמים כמו שסיפרו אותו, ואם אתם חושבים שזה סוף הסיפור, לא, זו רק ההתחלה, אבל עכשיו אני אתן לחברה הזדמנות להציג את ה... אני רק רוצה, לפני שאני... נכון? זה... תמיד, תמיד. אני אחרי ההרצאה מאלפת הזו, מעניינת, תמיד את מעניינת. אני לא יודע איך יש לך כוח לכתוב פוסטים כאלה ארוכים בפייסבוק. זה משהו מדהים, זה ספרים שלמים. אבל אני רוצה לחזור לשירה
ואני רוצה לחזור דווקא לשירה של ראיה הרניק, כי קראת רק את הבית הראשון. ודעמי, יותר חזקים הבתים לאחר מכן, וזה במסגרת שירי התשה. אז הבית הראשון שקרא רחל קודם, עכשיו, ראיה הרניק כתבה את זה ב-1970, בזמן מלחמת התשה, בזמן האפוריה הזו שאחרי מלחמת ששת הימים, שכבשנו את הכותל והר הבית וכל זה. אז היא כותבת, בית ראשון, אני לא אקריב בחורי לעולה, לא אני. בלילות אלוהים ואני עורכים חשבונות, מה מגיע למי. אני יודעת ומכירה תודה, אבל לא את בני ולא לעולה. זה הבית שקראת, הבית הראשון. עכשיו תשמעו שני הבתים הבאים, בית שני. לא עוד שנת 42, לא עוד טרבלינקה. לא כצון נטיפך, עכשיו בגאון, עכשיו כמצדה, עכשיו כצון לעולה. בית שלישי, אלוהים בונה ברחמיו ירושלים. בסוגריים, כל יום אחר הארוחה. וכל אבן שבנה ברחמיו בירושלים, ספוגה בדם ודמעה. אתן לאלוהים ברחמיו את ירושלים, וקח את בני בתמורה. עכשיו, היא כתבה את זה ב-1970, ובנה נפל ב-1983, כאילו אפילו הייתה לה נבואה שחורה, אבל זה כמעט כל אימא, אני יכול גם לומר לגבי אימי, אבל מה שמעניין, בכתיבה שלה, שהיא מהדהדת דברים שאמרה אימא של אופר פניגר, אחד הלוחמים שנהרג בקרב על מלחמת, על ירושלים ועל הכותל המערבי, ובאו לנחם אותה ואמרו לה, הוא נהרג בשביל לגאול את הכותל. והיא אמרה, אין אבן אחת בכותל ששווה את הציפורן הקטנה של הבן שלי אופר. אז זה רק כקוריוז שאני מעביר לך. אז תודה רבה רחל וצביקה. זה היה גם דימוי מאוד מאוד חזק, השתי והערב. כן, התשתית והערבות והערבוב של באמת, כמו שאמרנו, כל... כיוון שהסיפור הזה, המיתוס הזה, הוא לא רק מיתוס, הוא גם משמש כאתוס שמכונן בכל דור את ההתמודדות שלו, את המרטירולוגיה שלו, כלומר אנחנו עם שהגורל שלו, שוב, יכול להיות שאם, זה דבר מאוד מאוד מורכב, כן? כל דור ש... בחר, בחלקים ממנו לפחות, למסור את נפשו על קידוש השם, על ידי המעשים הנוראים הללו, על ידי הנכונות הזאת, גם חיזק את המיתוס ואת האתוס, וגם שימר בעצם לא רק את יכולת ההקרבה היהודית, אלא את עצם המציאות או המורשת היהודית. כלומר, יש איזה, כן, איזשהו פרדוקס כזה. כי מי שבחר שלא להמית את עצמו על קידוש השם, בשם אותה מרטירולוגיה, עבד בחק היהדות, כלומר, או שמסורות יהודיות נטמעו בתוך תרבויות ודתות אחרות. אז יש פה, הדבר הזה הוא טראומה, הוא טראומה עזה מאוד, כי זה חרב פיפיות. כלומר, בימי מסעי הצלב, כאשר הנוצרים הכריחו את היהודים להתנצר, האשימו אותם על לא עוול בכפם בכל מיני דברים איומים, החל בצליבה וקלה בהרעלת בארות וחטפו ילדים, זו הייתה תקופה מחרידה. חסידי אשכנז, אלה שגרו לאורך שני הצדדים של הריינוס, בין שטרסבורג וורמס ובאזור הזה, קיבלו החלטה להרוג את עצמם ולהרוג את הילדים שלהם על קידוש השם, והם קראו לזה עקדה. מישהו אמר קודם, לא בטוחה אליעז או צביקה, שיצחק לא מת. לפי דעתם, יצחק מת לחלוטין. פרופסור שלום שפיגל,
אסף את כל אגדות העקדה של חסידי אשכנז, שבהם הם טענו שיצחק מת לחלוטין, אלא הוא נלקח לשמיים, והצילו אותו והחזירו אותו. יש לנו ציורים של אגדות עם יצחק. כן, כן, בהחלט, הם בהחלט אמרו שיצחק מת. והם, תזכרו, השתי והערב, האתוס והמיתוס, רבי אפרים מבון, או מבונה, כאילו בון של בירת גרמניה, אז קוראים לו רבי אפרים מבונה, כתב בתקופת מסעי הצלב ככה, לפיוט קוראים את אבותיי אני מזכיר, את אבותיי אני מזכיר, היום לפניך בוחן ומכיר, תכון זכות אבות לבנים, אב זקן וילד זקונים, כמובן אב הזקן זה אברהם וילד הזקונים זה יצחק, אמרת לידידך, לאברהם קוראים ידיד, אהוב וידיד, אמרת לידידך להעלות יחדיו לאחד ההרים למלא ידיו, תעלה נפש אהבת לקורבני, אותה קח לי כי היא ישרה בעיני, תזכור לנו כמה עקדות, הנהרגים עליך חסידים וחסידות, העקודים לצדק ליהודה, סליחה, העקודים לצדק, ליהודה נקוב והקשורים ליעקב. את השיר הזה, זה השיר הראשון שנכתב כשיר עקדה, של אנשים שעקדו את ילדיהם במו ידיהם. עכשיו, היהודים הרגו, גם האימהות וגם את האבות, הרגו את ילדיהם האהובים והרגו את עצמם כדי לא ליפול לידי הכנסייה הנוצרית. חברנו פרופסור ישראל יעקב יובל כתב את הספר שני גויים בביטנך, זה הפרסום האחרון המדעי, על כל המסורות השונות, הן של יהודים והן של נוצרים, על מה קרה במסעי הצלב, למה יהודים הרגו את הילדים שלהם, וכתוצאה מהטרגדיה שהיהודים הרגו את הילדים שלהם כדי שהם לא ייפלו בידי, כדי שהם לא ייפלו בידי הכנסייה הנוצרית ויהפכו לכמרים וכן הלאה, האשימו אותם בעלילת דם כאילו הם הורגים ילדים נוצרים. אף פעם אף יהודי לא הרג שום ילד נוצרי. היהודים הרגו את הילדים של עצמם כדי שלא ייפלו בידי הכנסייה הנוצרית. והכנסייה הנוצרית בתקופה הזו הייתה מחרידה. היא העלילה עלילות זוועה, היא האשימה האשמות חסרות שחר, והכריחה את היהודים להתנצר. היהודים חלקם התנצרו מרוב אימה, חלקם הרגו את עצמם ואת הילדים וקפצו מהמגדלים ומהמצודות, והמשוררים, גם היהודים וגם הנוצרים, תיעדו את התקופה הזאת עם פרשנות שונה לגמרי. אז כן, מי שמכיר את הכרוניקות, את היומנים של אותה תקופה, זה באמת, זה דברים מחרידים, שאני לא חושב שהיום, כלומר, כן, אי אפשר לתאר, אי אפשר לתאר את הדבר הזה, זה באמת, כן. כן. ומה שקורה באמת בחלופת הדורות והעיתים, וגם בוודאי מהרגע שאנחנו חזרנו לארץ עם המהפכה הציונית, אז זה לא שהגורל הוסר לחלוטין, כולל הנכונות להעקד, ואנחנו שומעים פה גם את האמביוולנטיות, תוך כדי שמענו את השיר של שמעוני, שמענו את השירים של ראי הערני, כלומר, יש שירים שמקבלים את העקדה, כסוג של גזירת גורל וגזירת ייעוד, שאנחנו אמורים להמשיך למלא, ויש שירים שמתקוממים, וסוג של סירוב פקודה, כן? זו פקודה בלתי חוקית בעליל, אני לא אתן, או אני אסחר עם אלוהים, כן? בהמשך המחזור הזה, אני... יש לה, היא מגייסת הרבה מאוד, גם כעס וגם אירוניה. במקרה של ראי הערניק זה מחריד באמת, כי זו סוג של נבואה שהגשימה את עצמה, אבל אני חושב שכל אימא, אתם יודעים שיש מחקר על טכניות אולטרסאונד, מהרגע שיש אולטרסאונד, כן? מחקר שעשו בארץ על טכניות אולטרסאונד של התגובות של האימהות, אימהות בעיקר, אבות פחות, אבות סטטיסטית מאושרים יותר כשמודיעים להם שיש להם בן. האימהות ישראליות, זה מחקר שמבדל אימהות ישראליות, בגלל הצבא והשכול וכל מה שאנחנו מכירים, נושמות לרווחה, כשאומרים להם שזו בת. כן, שזה ממש, זה סטטיסטית, זה אמפירית, הדבר הזה הוא מוכח, ואנחנו מבינים כמה עמוק המסע הזה, המורשת הזו. ונורא תודה, רחל, גם על ספר היובלים,
הלו זה ממש הסיפור של, של איוב, כן? שר המסתמה והשטן שמנסה את ה... ואיוב הלו נוצק בדמותו של אברהם, כן? הסופרלטיבים שניתנים לו זה ממש הסופרלטיבים המקרים על אברהם. ויש שם, כן, באמת איזושהי חוסר יכולת לקבל את זה, ש, שהאלוהים מנסה את אברהם בדרך כל כך אכזרית. אני רוצה לשתף אתכם בסיפור שהוא כאילו קוריוז, אבל הוא... מאוד עמוק, שיצא לי לחוות ככה על ממש על בשרי, כשאני הגעתי לכפר עציון, אז הגעתי לסוג של בית מדרש קהילתי, וללמוד תורה עם מילדי הגיל הרך, הגנים הצעירים ביותר, עד אחרון החברים, ואני הייתי המספר סיפורים בגן, עשיתי עוד כמה מיני דברים, אבל הייתי בחור צעיר, מאוד אהבתי לספר סיפורים, וסיפרתי, עשיתי את הדבר שלא יעשה, כמו שרחל אמרה, והתחלתי מבראשית, מה שתמיד עושים, כן, באמת חז"ל התחילו בויקרא, כן, המסורת החז"לית שאגב בחברה החרדית ממשיכה עד היום, שלומדים קודם כל את ספר ויקרא, וכי ספר בראשית הוא לא ספר לילדים, בשום קנה מידה הוא לא ספר לילדים, זה מההתחלה עם, עם הגירוש בגן עדן, ואח שהורג את אחיו, וסיפורי העריות שיש שם למחביר, זה כן, זה לא, ממש לא ספר לילדים. אבל אני סיפרתי, וסיפרתי מאוד מאוד בדרמה ובהתלהבות, עוד מעבר, הפרוזה המקראית היא פרוזה חסכנית מאוד. אז ככה, לגרות יותר את הילדים, לא קראתי להם מהספר, אלא שיבצתי פסוקים, אני יודע כמעט כל המקרא בעל פה, וקורא בתורה הרבה, אבל הוספתי כיד הדמיון הטובה עליי, והגעתי לרגע של העקדה, והילדים ככה, ממש יושבים על קצה הכיסא, ואני מתאר איך כל העניין הזה הולך ומתקדם, והעיניים של הילדים כאלה, עגולות, קרועות לרווחה. ואז קרה ממש נס. ואז אני אומר, ואברהם לקח את המאכלת, והיא נצנצה ככה בשמש, כמו שהרבה פעמים ציירים מציירים אותה ככה, והוא הוריד לאט לאט, הוא לא רצה, אמרתי אפילו, הוא חיבק, הוא לפת את יצחק, מי שמכיר את הסיורים של אבל פן למשל. אבל פן, העקדות של אבל פן הן העקדות הכי מרגשות שאני מכיר, כי הוא... הוא ביד אחת שם את המאכלת אפילו חבויה, הוא לא מניף אותה כמו אצל קרוואג'ו ואחרים, הוא ממש מסתיר אותה מאחור, כלומר כנראה לא להפחיד את הילד, ביד השנייה רואים לפיתה עם הבעות הפנים שלו, שהוא לא רוצה לעשות את זה, כזה הדבר, ואהבה עצומה יש שם בחיבוק האחרון הזה, בחיבוק של הלפיתה, ואבל פן בעצמו שחל את בנו, אלדד פן שהקטין פלמח בקרב האחרון על כפר עציון, קיצור, אני מספר להם את הסיפור, ואיך אברהם מוריד לאט לאט את הסכין, ואז אחד הילדים קופץ מהמקום שלו ואומר, לא! עכשיו, זה היה דבר מדהים. כלומר, הוא הפך להיות המלאך שאומר, אל תשלח ידך אל הנער. האינסטינקטים הבריאים, ואני נדהמתי, כי קודם כל אמרתי, וואו, לשמוע את הסיפור הזה פעם ראשונה, איזה עוצמה יש לחוות את סיפור העקדה פעם ראשונה, ואיזה עוצמה יש לילד הזה לקום, ולא לקבל את זה, להתקומם, ממש להיות ה... זה הולך איתי מאז, ככה, איפה איבדנו את ה... כן, את הכוח של ה... גם את הכוח של לשמוע דברים פעם ראשונה, וגם את הכוח להתקומם, כשצריך להתקומם. אז מה שאני מזמין אתכם עכשיו, זה לקרוא שיר אחרון, כי נירה סימנה לי ככה על האצבעות שאנחנו לקראת סיום, שיר את קומות חריב, וצביקה, אם אפשר שיר שלך. אתה תקרא את שלי, אני אקרא, הבטחתי לארץ ביטחון. טוב. אני הבטחתי לארץ ביטחון. בסדר גמור, אז נעשה ככה. מגיע נחת שבאת מירושלים. קודם כל, את השיר ירושה של חיים גורי, שעל השורה שלו קראנו לערב הזה. העיל בא אחרון. ולא ידע אברהם כי הוא משיב לשאלת הילד ראשית עונו בעת יומו ערב. נשא ראשו הסב בראותו כי לא חלם חלום והמלאך ניצב, נשרה מאכלת מידו. הילד שהותר מאסוריו ראה את גב אביו. יצחק המסופר לא הועלה קורבן, הוא חי ימים רבים, ראה בטוב עד אור עיניו קהה. אבל את השעה ההיא הוא הוריש לצאצאיו, הם נולדים ומאכלת בליבם. את השיר הזה של גורי אנחנו למדנו לפני שנים רבות, זה שיר מהדהד, וחיים גורי היה
מהאנשים שקבעו את פס הקול של דורנו, הדור של האנשים שנולדו בשנות ה-40, השיר הזה, ירושה, נכתב, הוא לא נכתב בארץ, הוא נכתב כשהוא היה בחוץ לארץ, כאשר הוא הרגיש שהוא רואה את המאכלת בליבו של העם היהודי שנרצח, כן? אז זה שיר אחד. השיר השני הוא, רגע, אני רוצה לשיר את שירה של מרים שפר, משוררת ירושלמית, מרים קוצ'ק שפר, משוררת ירושלמית מעולה. לשיר היא קוראת, ואלה ימי שני חיי, ובאפיטף, בהקדשה היא כותבת, כשאתה כתבת דוקטורט, אני תליתי חיתולים, אוקיי? כלומר, יש אימא ויש אבא, כן? אם יש חיתולים, אז יש ילד. כשאתה כתבת דוקטורט, אני תליתי חיתולים. עכשיו, ומכאן לענייננו. הדוברת היא שרה עמנו. הערב אני רואה איך כל ימי הייתי נעקדת. בדרכים, בלילות קרה, באש ניתכת, בקרי גמל קשים, יושבת על טרפי חיינו. טרפים, כן? טרפי חיינו. ברחם מייללת ריק ובלוט מחכה לנס. אתם זוכרים שהיא חיכתה 90 שנה עד שיוולד לילד. אני חוזרת. הערב אני רואה איך כל ימי הייתי נעקדת. בדרכים, בלילות קרה, באש ניתכת, בחרי גמל קשים. יושבת על טרפי חיינו, ברחם מייללת ריק ובלוט מחכה לנס. לא הייתה בינינו אש ולא מאכלת, רק סייה בצלחה מהלכת, בין אוהלים נודדים למזבח, שולחת יד מיובלת, טובה צחוק בחישור הנפש. במדבריות שהתרחבו בינינו באו מלאכים והלכו. בלילות היית מצעק ובבקרים משקים קום ללכת, לטפס על הרים. לא הייתה בינינו אש ולא מאכלת, רק סייה אחת בתמימות מהלכת. עכשיו האל שותק ואני באלם מתפוררת. אתה בעיר מקלט שלך ואני אישה נבגדת. הקשב, דמי הוא המצעק מן האפר על ההר. על קברי חקוק פשוט אימא. Okay? שיר נהדר. והשיר האחרון, אחר לחלוטין, שקשור להתרסה שבהתרסות. חלק מכם מכירים אותו, אלה שהיו בשנות ה-70 באוניברסיטה, זוכרים אותו. המשורר הוא חנוך לוין, והוא מביא קול שונה לחלוטין. אני לא מקיים הבטחות שנתן אלוהים לאברהם. הנה הארץ השלמה אשר הבטיח אלוהים לאברהם, לא הוא לזרעו אשר יהיה כחול אשר על שפת הים. אבל אני אינני חול אשר על שפת הים, ואני לא מקיים הבטחות שנתן אלוהים לאברהם. מעודי לא חלמתי על חברון, ואינני דואג לשכם. מה שמדאיג אותי הוא לעבור את החיים שלם. כי אני אינני חול אשר על שפת הים, ואני לא מקיים הבטחות שנתן אלוהים לאברהם. ביתי אינו על הנילוס, ואשתי לא יושבת על הפרט, והתמתחתי יפה כל בוקר גם בין מטולה לאילת, כי אני אינני חול אשר על שפת הים, ואני לא מקיים הבטחות שנתן אלוהים לאברהם. אברהם, יצחק ויעקב נחים אתה בשקט בקברם, ולי אין חשק לחפור גם את הקבר שלי לצידם, כי אני אינני חול אשר על שפת הים, ואני לא מקיים הבטחות שנתן אלוהים לאברהם. הנה הארץ השלמה, ועליה לא אמסור נפשי, ומה שמבטיח אלוהים שיקיים על חשבונו הפרטי. כי אני אינני חול אשר על שפת הים, ואני לא מקיים הבטחות שנתן אלוהים לאברהם. אתם רואים מה זה מנעד של כל מיני תקופות, אפשר להזדהות עם שרה נעקדת, אפשר להזדהות עם, אפשר להזדהות עם העין, יהודה מיכאל כתב עם העין. הגיבור אמיתי. הגיבור אמיתי של העקדות. You stand above them now, your hatch is blunt and bloody. You were not there before when I lay on a mountain, my children, child, and father's hands was trembling with the beauty of the world. So he will attend Elchem's food.
כל השאלות פה זה מוסר. בהחלט. אתם הגנרלים ששולחים אנשים. בהחלט. גם וילפרד אורן קשה לתת אותה, אבל אנחנו נמשיך בסבב השירה, ואם יהיה לנו עוד זמן, נקרא עוד. קודם כל, אני פתחתי לארז ביטו, שעשינו לו השקה בסוף השבוע, וגם ארז ביטו מדמה את עצמו. אתם יודעים לי זה ארז ביטו, אתם מכירים את הכל. יש לו שיר בספר האחרון, תפרים, הדרך. הוא מיד פותח. לא רקדו אותי, ולא הייתי יצחק אל מול המאכלת, ולא היה לי עין בספח, כי יום יום נצרבה בי הדרך אל הר המוריה. כי יום יום מתי, ויום יום קמתי לתחייה. בין 11 לערך, נשאתי אבון אבות ואימהות, הייתי כפרתכם, אני כפרתכם. אתם רואים שבכלל לא לאומי, לא מיתוסי, לא מיתולוגי, אלא תחושה אישית ממש של האני, שיר על האני, והוא לוקח את, את המוטיב הזה. פתחת ודיברת על זה שאיבדתי את אחי ועל השכול, בעניין זה אני הכי מחובר לשיר קצרצר של יהודה אופן, לא יודע אם אתם מכירים את המשורר הזה, הוא כבר לא בחיים, והוא פרסם את הספר מי שפעם הוליד כוכב 1990, זאת אומרת כבר הרבה זמן אחרי מלחמת יום הכיפורים, קצר מאוד, לשיר כתוב קוראים ועין באלף, אחי אחי קראת, ואיה עשה לעולה, בכל חיי אני עולה אל הר המוריה, לבקש לך עיל, כאן ועין. קצר ולעניין. עכשיו לגבי השיר שלי, אני קצת נבוך. אליעז, אני קודם כל יש לי בעיה בכלל עם זה שמשוררים קוראים את השירים שלהם. אני רוצה לומר לך ש... אז זה נושא נפרד, אם זה נכון שמשורר קורא את השיר שלו, זה בכלל נושא נפרד. ואתה בחרת בשיר הזה בזמנו, בהשקה שלי, ואמרת שזה עשה לך, אז דבר עליו גם, ותקרא אותו אם לא קשה לך. תראו, האיש הזה הוא בכלל פלא, הוא התחיל לכתוב בגיל מאוד מאוד מתקדם, נקרא לזה ככה, אבל... כן, כן, נכון, לא מאוחר, בדיוק. זה הילדים בגיל 100. ישמעאל היה בגיל 86. אגב, ישמעאל לא הזכרנו, אבל הדברים ככה מתערבבים, הזכרנו ששני, אבל כן, כן. אגב, המסורת הזאת שחידשת לי הערב, אני אוהב את הספרים החיצוניים, אבל לא הספר היובלים, תמיד הסתבך לי עם כל המספרים שם, והוא זהו, אני עכשיו אחזור עליו, כי זה עושה חשק ככה לראות את ה... להשוות, כי כל כך ברור שהטקסט המקראי המקורי היה למולם, והם הרגו את, את, את חוטי הערב. אבל מה שרציתי לומר, שהמסורת המוסלמית, כל הסיפור של העיד אל עדך, הוא על הבסיס של העקדה, שאגב בקוראן לא כתוב ישמעאל, כתוב בנו. בחדית, אחר כך, בכל מיני פרשנויות, שהיה להם גם אינטרסים פוליטיים, ציינו את ישמעאל, אבל במקור הם לא שיבשו, הם לא שמו את ישמעאל במקום יצחק, וכל המסורות, כן, של החאג' ושל הקפה של הקאבה, ושל הר ערפאת, ושל כל המסורות, של המעיין שנבקע שם, וכל הסיפור של עלייה לרגל המוסלמית, ובעיקרו, עיד אל עדך שעושים אותו לא רק במכה, אלא בכל מקום, בכל העולם, הסיפור הוא לשחזר בעצם את אותו קורבן, כן, את אותה עקדה, כשבסופו של דבר נמצא איל תחת הבן, ואני בשנים האחרונות, בעיקר כשזה יצא חופף, יוצא בגלל שנת הירח של המוסלמים, והשנה שלנו שהיא לא שנת שמש, היא מודל מורכב, חכם כזה, מעניין, כן, שבגלל בעיקר לשמור את פסח תמיד באביב, אז עיבור השנה, אבל יוצא פעם בכמה שנים, שהחגים מתלכדים, ושגם לפעמים פסח יוצא עם מדלתך, אבל עוד יותר חגי תשרי. ויצא כמה פעמים שראש השנה, או יום כיפור, ממש
נפלו, וזה גרם מתח מאוד גדול, אם אתם זוכרים, היו חיכוכים בערים המעורבות, ואני פרסמתי כמה מאמרים, ובגופי דיאלוג שאני חלק מהם, אמרתי להם, תתבוננו בכל הסיפור הזה מחדש, כי בעצם גם אנחנו, זה קריאה קצת נאיבית, אבל אני מאמין בה, גם אנחנו וגם אתם חוגגים לדורות את ראש השנה ואת עיד אל-אדחא, על בסיס אותו סיפור שכל אחד פיצל על פי המורשת שלו, בעצם אנחנו חוגגים את הצו המוסרי של אלוהים שלא מקריבים את הבנים, על שום אמונה, כלומר על שום ערך או אידיאולוגיה, חוגגים את קדושת החיים ולא את קדושת המרטירולוגיה, כי בסופו של דבר אל תשלח ידך אל הנער, גם אצלנו וגם אצלם, ושחטו איל או כבש, כן, במסורת המוסלמית. אז זה, אני חושב שזה מסר שהוא אמוני והומניסטי, שהוא נכון לשתי הדתות ושתי התרבויות, שהן תרבויות החיות, והלוואי שכמה שיותר נאמן את עצמנו גם לכיוון הזה. עכשיו תשמעו באמת שיר בלתי רגיל. צביקה כותב, זה לא השיר היחיד שלו על מוטיב העקדה, אבל אני חושב שגם משהו בביוגרפיה של צביקה, לא משהו, זה יסוד חזק מאוד כדור שני, כלומר יש שם מין עקדה על עקדה, כן, יש שם ההורים של צביקה ועמוס, אחיו שנהרג מלחמת יום כיפור, הם ניצולי שואה, ואני חושב שאני לא אגזים אם אומר שהם לא התמודדו, הם לא יכלו, כן, לא יכלו להתמודד עם העקדה הזו, העקדה פה, אחרי כל מה שהם עברו שם. וכמה שהוא נראה לכם, איש ככה יפה וזקוף, וכבר כלומר, הרבה יש לו על הכתפיים, הוא נושא את זה. כותב ככה, לא באחריותי. 3 ימים הלכתי כמו חמור, מאחורי החמור, 50 ושמיים מעוננים, קודרים, קיוויתי שירד קצת גשם. כף ידי השמאלית התהדקה על כף ידו הימנית של הנער. העמסתי על גבו הרך הרמה של ענפים יבשים, דחפתי אותו לפניי, בידי השמאלית לפיד בוער, בימנית מאכלת. מזל שלא שכחתי בבית את האבן המשחזת. טיפסנו לראש ההר. לפתע פתח השטוקי את פיו, ובנימת שאלה אמר, אבי? נעניתי לו בהתרגשות, הנני, בני. לתדמתי יצא מפיו משפט מחובר, הנה האש והעצים והאי עשה לעולה. פעימות ליבי הנחפזות אמרו את דברן, ועוד לפני שהמלאך פצה פיו, הנפתי את המאכלת וחרטתי את ידו מן הכתף ומטה. למשמע צבחותיו הזדעק אלוהים, מבין קרעי ענניו השחורים, באבחת מאכלת, ערפתי את ראשו. העיל נמלט בפעיית שמחה, פסגת ההר נמלאה דם. את הראש הערוף הצבתי אל מול המזבח, קראתי למקום, אדוני יראה. בירידה מן ההר צחק הנער, ידעתי, הוא אוהב צבעים אדומים. ובאשר לראשו הערוף של הרוכב בערבות, אותו השארתי לאוהדי הכדורגל, מה שהתפרסם אחר כך, לא באחריותי. חוטי הערב של צביקה, כן, כן. התחלת בשאלה ממתי אנחנו זוכרים את סיפור העקדה. ומאז אני חושב על עצמי, לי יש בנות, לשמחתי, דרך אגב, אני בסטטיסטיקה לא הייתי נופל טוב, אבל אני שואל את עצמי, אם אני הייתי בסיטואציה הזו, מה הייתי עושה? ואני חושב, וכתבתי את זה בצורת שיר, אני לא הייתי מעלה את בני לעולה, בשום אידיאולוגיה ובשום השקפת עולם וכל זה. ולכן אני הלכתי רחוק, בעצם קרדתי את ידיו של המלאך,
וערפתי את ראשו של אלוהים. הראש נשאר, ערוף, על המזבח. אלוהים יראה, הוא ימשיך לראות. אבל אני, מה שאחר כך נכתב, זה לא באחריות שלי כבר. התחלנו ביהודה עמיחי, ואני רוצה להזכיר אותו שוב בשיר נהדר שהוא כתב. שלושה בנים היו לאברהם, ולא רק שניים. זו הכותרת של השיר. אתם מכירים את יצחק וישמעאל? יש עוד אחד. אוקיי. בכל אופן, שלושה בנים היו לאברהם, ישמעאל, יצחק ויבכה. יצחק ויבכה. זה שומע, זה צוחק, זה בוכה אותה. שלושה בנים היו לאברהם, ישמעאל ויצחק ויבכה. אף אחד לא שמע על יבכה, כי הוא היה קטן והאהוב שעולה לעולה בהר המוריה. את ישמעאל הצילה אמו הגר, את יצחק הצילה מלאך, ואת יבכה לא הציל אף אחד כשהיה קטן, קרא לו אביו באהבה. יבכה, יבך, יבך הקטן והחמוד שלי, אבל הוא הקריב אותו בעקדה. ובתורה כתוב העיל, אבל זה היה יבכה. ישמעאל לא שמע שוב על אל בכל ימיו. יצחק שוב לא צחק בכל ימיו. ושרה צחקה רק פעם אחת ולא הוסיפה. שלושה בנים היו לאברהם. ישמע, יצחק, יבכה. ישמעאל, יצחק האל ויבכה אל. אתם רואים איך משורר יכול לפתוח את הסיפור בצלילים נוספים, בגיבורים נוספים, בשורות נוספות. אני רוצה לסיים בשיר של אדם שלא משלנו, וילפרד אובן, שהיה משורר של מלחמת העולם הראשונה, משורר חשוב מאוד, שגם הוא, כמו כל אדם אנגלי שגדל באנגליה של סוף המאה ה-19 וראשית המאה ה-20, למד את התנ"ך, קרא בתנ"ך, יום ביומו, שבוע בשבוע, סיפורי המקרא היו האריג השתי התרבותי שלהם. וכך הוא כתב, משל הצעיר והזקן, וישכם אברהם ויבקע עצי עולה וילך, ויקח בידו את האש ואת המאכלת, וכאשר באו אל המקום שניהם יחדיו, יצחק הבן הבכור אמר, אבי, הבית אל המערכה, האש והברזל, והיהו עשה לקורבן עולה. ויעקוד אברהם את הנער באזור וסרוך, ויבן סוללות לחפירות באתר, וישלח את המאכלת לשחוט את בנו. הוא ראה, ויקרא אליו מלאך מן השמיים, ויומר, אל תשלח ידך אל הנער, אל תעש לו מאומה, הבט וראה, איל נאחז בסבך בקרנב, העלהו לעולה, תחת בנך יחידך, אך הזקן מעין, ואת בנו שחט, וחצי זרעה של אירופה, אחד אחד. תרגם מאנגלית גיורא לשם, השיר נכתב כמובן במקור באנגלית, והחגורות והרצועות זה לקוח מספר מכבים בשורה שהוא אומר, ויעקוד אברהם את הנער באזור וסרוך, זה לא כתוב במקרא, אבל זה כתוב בסיפור העקדה הראשון, בווריאציה של ספר מכבים, בסיפור שכולכם מכירים רק לא מקשרים. כולם מכירים את הסיפור האימים שקוראים לו האישה ושבעת הבנים, אלא שלא קוראים לה חנה. אני יודעת, אבל חנה זה 1,000 שנה מאוחר יותר. בספר מכבים ב' בפרק ז', כתוב שהילדים שלה נעקדו באזור וסרוך. אז וילפרד אובן, שהיה אדם מאוד משכיל, הוא לקח את זה משם, באזור וסרוך. מה הסיפור הזוועות הזה? הרי הסיפור מדבר על מלך רשע, שציווה על ילד לאכול פיסה של בשר חזיר, והאימא מעודדת אותו למות על קידוש השם ולא לציית לפקודת המלך. ולא ילד אחד, ולא שניים, ולא שלושה, 7 בנים. עכשיו, זה סיפור שמעולם לא היה. אבל הסיפור המחריד הזה, איך אנחנו יודעים שהוא לא היה? כי לאימא אין שם, ולבנים אין שם, ולמלך אין שם. סיפור שאין שמות לגיבוריו אף פעם לא היה. זה היה סיפור תעמולה שחיברו חשמונאים המכבים, שהיו חיילים לוחמים, ורצו להבטיח
למתגייסים חיי נצח, כי המשמעות של הסיפור הזה נעוצה בעובדה שהאימא אומרת לבנים, אתם כולכם תנוחו בחיקו של אברהם אבינו בעולם העליון, בעוד שהוא המלך לא יזכה לא לחיי, לא לחיים בעולם הזה ולא לחיים בעולם הבא. החשמונאים חברים המציאו את העולם הבא, והם המציאו אותו מטעמי גיוס. אין בתנ"ך עולם הבא. המקרא לא מכיר עולם הבא. אדם מאפר נוצר, חוזר אל האפר. החשמונאים כסיסמת גיוס המציאו את הסיפור הזה, והבטיחו חיי גן עדן ללוחמים המתגייסים. לא. שהידים. לא היה ולא נברא. זה המצאה של ספר חשמונאים ב' שהם סילפו את התנ"ך ואמרו שיש עולם הבא, כדי לגייס אנשים להילחם. והסיפור הנורא הזה הפך להיות מסופר בתלמוד, והתקשר לסיפור המחריד של יוסף בן מתתיהו על מגיני מצדה, שבחרו תחת הסיסמה חירות או מוות להרוג את עצמם ואת ילדיהם. הסיפורים האלה הן של חנה, האישה ושבעת הבנים, שנודעה כחנה ושבעת בניה, התגלגלו לספר יוסיפון, שהוא תרגום לעברית של ספרו של יוספוס פלביוס, על קדמוניות היהודים ומלחמות היהודים וכן הלאה, ורבנו גרשום מאור הגולה קידש את הספר ואמר שזה ספר קודש. ובספר הזה מספר יוספוס איך היהודים בחרו להרוג את עצמם ואת ילדיהם, מצדה אלעזר בן יאיר, ואז הספר הזה הגיע בדיוק בתקופת מסעי הצלב לאירופה, ובעקבות הסיפור הזה הם הרגו את הילדים שלהם, כי הם האמינו שהם כולם ינוחו בחיקו של אברהם בגן עדן. זאת אומרת, הם היו בטוחים בעולם הבא שבשמו מותר לך להרוג ילדים בעולם הזה. אין סיפורים תמים ואין סיפורים שאין להם השפעה. לכל סיפור יש הד, כל סיפור הוא מיתוס. מיתוס הוא סיפור שיש לו עתיד גדול לפניו, סיפור שחלקים מגיבורה ומשתתפיו אינם בני אנוש, אבל הסיפור שמסופר שואל שאלה מחרידה שמהדהדת בכל דור ודור. מה גבולות הציות שלך לסמכות? למי אתה נעתר לפקודתו? מדוע? על מה אתה מוכן להרוג את עצמך ואת העיקרים לך? על מה אתה תסרב? אתה אמרת בלשון סירוב מוחלטת שאתה לא היית שולח. אבל אילו היו לך ילדים בנים וכל חבריהם היו מתגייסים לצבא, וכי היית יכול להגיד להם לא להתגייס? כמו כולנו שולחים את הילדים שלנו לצבא, never mind עצמנו, אבל אנחנו בהחלט שלחנו כולנו את הילדים שלנו לצבא, גם בתקופות שהיו מלחמות והיו פיגועים והיה טרור. זאת אומרת, אנחנו לא חשבנו שמותר לנו להגיד לא, משום שאמרנו שיש רעיון, קראו לו תקומת מדינת ישראל אחרי 2000 שנה, ששווה להרוג ולהרג עליו. אני מאוד חוששת שהממשלה הנוכחית בדיוק הביאה אותנו לסוף הדרך, כי אף אחד היום לא יסכים להרוג ולהרג על שום דבר שממשלה שאין הסכמה לגבי הלגיטימיות שלה תקרא לנו. יפה, עקדת יצחק הובילה אותנו, לא חשוב לאן. אני רוצה מאוד להודות לפרופסור רחל אליאור ולסופר המשורר צבי כניר, יושב ראש אגודת הסופרים העבריים, ולהזמין את רונן אורבך, שאם עכשיו תעצמו עיניים כשהנער המחונן הזה מנגן, אז אולי תצליחו להרגיש איך השתי והערב שהרגנו כאן ו... התאמנו קצת, איך הכל נמסך לתוך הנגינה של רונן. אני מגן את הפרק ראשון מהסונטה השנייה של פרוקופיאף. רונן הוא מרכז במוזיקה, ושתנות שעד אני אשתנו. תודה רבה. תודה לנירה טובה, בבקשה. קל. וואו. ולפתכם שבאללה.